אהלן חבר'ה, נועם אדר כאן. אנחנו היום מתחילים פודקאסט חדש של G&A, הליווי פיננסי לספורטאים שלנו. אז איתי אביב סולומון, שותפי, ועומרי גלזר, איתנו פה מסרביה. מה קורה, עומרי? הכל טוב, האמת מתרגש קצת. בוא נגיד שעשיתי כמה פודקאסטים בחיים לא היה לי פודקאסט שלי, אבל אני שמח. בוא נגיד שלנועם יש רזומה עשיר בפודקאסטים, אני ואביב קצת פחות. רגע מרגש. אבל אני חושב שיהיה מעניין מאוד, משהו שמאוד נחוץ לחברינו הכדורגלנים, וזה רק ההתחלה. אני עדיין מבואס שלא נהנית על ההצעה של בובה של לילה כשהיית בארץ, ידע לך, זה עדיין יחסר לי קצת. בעתיד נמצא את הזמן. האמת שבדיוק התחילה המלחמה של איראן גם, אפילו לא נראה לי צילמו את הפרק. אז באמת אנחנו פה, חשבנו על איך לפתוח את הפודקאסט, פרק ראשון, רק השותפים, ואמרנו שאולי הדבר הכי נכון לדבר עליו באמת זה, למה בכלל התחלנו פודקאסט? עוד לפני שנדבר על מה החברה ולמה ומה היא עושה, למה בכלל התחלנו פודקאסט? אז אביב, למה באמת התחלנו את הפודקאסט? קודם כל, ששומעים בן אדם, אז אוטומטית אתה כבר מתחבר למסר שאתה מעביר. ואני חושב שיש פה פער עצום בין התפיסה על שחקן כדורגל כלפי חוץ בתקשורת לבין מה שקורה בפנים. וכשנדבר את זה, וכשנעביר את הדברים שאנחנו רוצים להעביר, בטח שאתה נמצא פה ואומרי, וכל אחד ייתן את המקום שלו, אני חושב שהמסר יעבור הרבה יותר חד. אנשים יבינו באמת כמה זה נחוץ, וזה לא בכך רק לשחקן הכדורגל, זה ספורטאים בכללי, וגם לקהל שבחוץ. אתה יודע, בסוף אנשים צריכים לדעת שזה לא כזה ורוד. יש גם דברים מאחורי הקלעים שהם מאוד מאוד אפורים ועל גבול השחורים. כן. שצריך לשים אותם על השולחן. יש לזה פתרונות, ולשם כך התכנסנו. ושאגב, זה לא רק אנחנו נדבר, כן? אנחנו פה בפרק ראשון בעיקר שתכירו אותנו ותבינו את המהות של הדברים, אבל מדי פרק בשאיפה נביא לפה אורח, כדורגלן או ספורטאי מתחום אחר, או איש כלשהו זהו, מישהו שקשור לעולם הספורט, כדי לתת לנו את האינסנטיב שלו. חשוב להבין שהסיבה שכל זה התחיל, בכלל, ש-G&A התחילה, זה מההבנה שיש צורך. אני עצמי כמתכנן פיננסי, יועץ פיננסי, עבדתי עם אנשים וגם עם כדורגלנים לפני כן, עוד לפני שהתחלנו אני, אביב ועומרי ביחד, והצורך שתמיד בלט לי זה שספורטאי בסוף מרוויח בצורה שונה מבן אדם רגיל. בן אדם רגיל כשהוא מתחיל להרוויח, הוא מתחיל בעצם ממשכורת נמוכה ועולה לאורך השנים, עד שהוא מחליט לפרוש, אם זה גיל 55, 60, 67, כל אחד והדרך שלו, אבל בדרך כלל המשכורת שלו תעלה לאורך השנים. דבר שמאוד בלט אצל ספורטאי זה שבגיל מאוד צעיר אתה מתחיל להרוויח יפה, עולה ליפה מאוד, לפעמים גם עולה למספרים מדהימים ויוצא דופן, ואז בגיל 32 או 35 או הסגנון הזה, פתאום דעיכה עד כדי אפילו יורדים לאפס, בדיוק. וסיפרתי על זה ששמענו את הפרק עם יניב קטן בפודקאסט שלו, פתאום בגיל 33 מצא את עצמו בפרישה, גיל די צעיר, ועכשיו מה עושים? והמטרה הייתה קודם כל באמת להביא את השחקן למצב שכשהוא פורש... ואתה מדבר גם על שחקן שעשה קריירה מטורפת. נכון, שחקן שעשה קריירה מטורפת. אגב, לדעתי אפילו מי שעשה קריירה מטורפת, בסוף הדיסוננס יהיה לו מאוד קשה. נכון. כי גם אם הוא עשה את הכסף, הריגוש זה משהו שהוא בעייתי, ואנחנו צריכים להגיע איתו למצב שכשהוא פורש, בין אם עשה קריירה מטורפת לבין אם עשה קריירה בינונית, או חלשה, או לא משנה מה, אבל בסוף שהוא פורש, שיהיה לו או את הכסף כדי להחליט מה הוא עושה, או את הזמן, או את שניהם ביחד, שהוא יוכל באמת לשבת ולהחליט מה הוא רוצה לעשות, ולא להיכנס לאיזושהי חרדה או אטימות. ואז שאתה פנית אליי, זה היה בגלל שאתה ועומרי השקעתם באיזה מניה, והתחלתם שם, וחגגתם עליה, לא? כן, שחקנו אז ביחד. זה סיפור שיכול להספר, בוא נגיד ככה. אני כרגיל, מי שיודע, אני אוהב להיפצע בשנים האחרונות, ובאחת הפציעות, אז אתה יודע, השתקמתי בחוץ, היה לנו אימון, אני ועומרי היינו מאוד מאוד קרובים. באותה תקופה חשבנו שאנחנו יודעים הכל, כמו הרבה שחקנים שאנחנו רואים בחדרי הלבשה, שיש איזה מין אגו כזה שכל אחד יודע מה לעשות עם הכסף שלו ואיפה להשקיע, וגם אני ועומרי היינו ככה, ושמנו באיזה מניה, לא משנה שמות, ואני זוכר שכאילו זה היה ממש בלי שום ידע, בלי שום הבנה, בלי שום כלום,
פשוט זה היה ממש... שמנו כסף וחשבנו שאנחנו יודעים מה אנחנו עושים. ממש אדום שחור, בוא נגיד ככה. כן. אין לזה... ואני זוכר שאני השתקמתי, אז גלאזר זה נכנס לאימון, והוא אומר לי, אביב, אנחנו עולים 9:30 כזה לאימון, ב-10 מתחיל השוק הישראלי. הוא אומר לי, אביב, תדאג לעדכן אותי. אני אומר לו, בטח, אנחנו כל תזוזה, מבחינתנו זה עכשיו שחור לבן. עולם ומלואו. כן. ואז אני זוכר ש10:05 אני רץ אליו באמצע השיקום. אני אומר לו, עמרי, 5% למעלה. הוא עושה לי ככה יש. פתאום חצי שעה אחרי, אתה רואה המניה יורדת למטה, הוא עושה לי כמה, אני אומר לו, למטה. ואז אתה רואה שזו התנהלות הכי חובבנית בעולם. וכל פעם היינו מבסוטים, אתה יודע, גוזרים פה אחוז, גוזרים שם אחוז, וזה לא התנהלות מכמוך יודע. ידענו את זה, אבל כאילו לא ידענו איך בכלל, מה עושים. איך מתחילים. כן. ומשם שפתאום חווינו הפסדים, חוסר מודעות. וכן, ואז התחילה המלחמה, זה בכלל שבר את הכלים. ואז הבנתי שאני ואתה היינו אתה יודע, כזה בחתול ואחבר, לא הצלחנו כל כך להיפגש, וידעתי שאני קראתי עליך המון. ואז אמרתי לעומרי, זהו, די, שמים לזה סוף, אנחנו לא יודעים מה אנחנו עושים, בוא נודד באמת, אנחנו לא יודעים איפה להשקיע. יש לי תחושה על נועם, קראתי עליו, בוא ניפגש איתו. אני זוכר שנפגשנו, אני אתן לך לדבר קצת. קודם כל, האמת שמעניין, כי לא סיפרת את החלק של, ואתה בא מבית בלי רקע, ואומרי מבית עם רקע, ועדיין היו הפערים האלה. כן, תשמע, אני חושב שזה, בסוף, כמו שאמרנו, אני חושב שכדורגלן זה התנהלות, כדורגלן וספורטאי, זה התנהלות מאוד מאוד שונה כמו שהתחלת ופתחת, אני אקרא לזה בן אדם רגיל בשוק. אתה מרוויח יפה מאוד לטווח זמן מאוד קצר, והשאלה שתמיד עולה אצל כל כדורגלן, ואנחנו יודעים את זה, יש לנו הרבה מאוד חברים כאלו, אנחנו כאלו, זה שתי שאלות מרכזיות, זה מה יקרה בסוף, היום של אחרי. אם אין לי מספיק כסף שאני מסודר, אתה יודע, להחליט מה שאני רוצה לעשות בהמשך, אז אני חושב שההתנהלות היא מאוד משמעותית, כי היא קריטית גם. כל החלטה שאתה עושה בדרך, היא תשפיע בעתיד. כן. נכון, ובאמת, אז שנפגשנו, באמת, נתת לי כזה את ההסבר פחות או יותר, וסיפרת לי על אלקטריון, על איך הייתם קוראים אותה, ובאמת, זו הייתה הדוגמה מול העיניים. הנה, שרפת מניה בלארי, בוא נגיד ככה. ואמרתם לי תנועות של 40% בחודש כזה, 40% לפה, 40% לשם. זה יותר לשם, למטה. בעיקר למטה. כן. בתקופה הזאת, אביב כל בוקר רואה שחור. כן, הייתה תקופה קשה מאוד. לא ידעתי איך לעשות את זה בכלל, אני לא מבין מה אני עושה בכלל, לא ידעתי. האמת שזה מאוד קשה, מנטלית לראות מיליון שקל פתאום הופכים ל-600, זה לא קל. 400,000 שקל שנשרפים זה סכומים באמת... אמרתי 400, זה יכול להיות 200, זה יכול להיות 100, בסוף כשהכסף שאתה עובד בשבילו, במקום לגדול, הוא הולך אחורה, מאוד קשה להתמודד עם זה. עכשיו... גם קשה להודות באגו שאתה לא יודע. אז אני יכול להגיד לך מתוך החדרי הלבשה, קשה מאוד לשחקן כדורגל להגיד, אני לא יודע. וזה מה ששרף לנו מאוד בכיס, בשביל להגיד, חבר'ה, אנחנו לא יודעים, בוא נלך לאיש מקצוע רגע, ואז שנפגשנו, 21 לנובמבר. נכון, 21 נובמבר 23. אני חושב שלפני שאנחנו נכנסים ל-21 בנובמבר, אני חושב שחשוב להגיד שגם הרבה אנשים חושבים שהם מבינים, אבל השווקים והכל משתנה תוך כדי תנועה. מה שהיה נכון לפני הקורונה ולפני ריביות, נכון. ריבית אפס, הריבית של היום מאוד משתנה למה שהיום. אז מה שהיה נכון לשחקנים לפני 10 שנים, שבוא נגיד זה נדל"ן, מי כמוך יודע, כן. זה לא בהכרח תקף לעכשיו. אז ההבנה שיש בחדרי הלבשה היא לא בהכרח נכונה, כי משתנה זה יכול להשתנות כל חצי שנה, זה יכול להשתנות כל 5 שנים, זה מאוד תלוי מה קורה בעולם. ויכול להיות מצב, כמו שאם אתם זוכרים, איזה יום אני מקבל פשוט הקלטה ממישהו שלא נגיד את השם, אומר לי, מה קורה נועם, שמעתי עליך, אני רוצה לקנות את המטבעות האלה, לעשות כסף. זה החוסר מודעות שיש בה. שמעתי זה טוב. שמעתי זה טוב, כן. אני שולח לכם, מה עושים עם הודעה כזו? אתה נתקעת עם זה, תתמודד. זה שלך. זה שלך, תראה מה אתה עושה. צריך לזכור שאנחנו באים מחדרי הלבשה, אני אוהב להזכיר את המילה הזאת חדר הלבשה, כי זה באמת מאוד מאוד קריטי. זה עולם ומלואו. זה אנשים מכל המגוונים באים, מהמון מדינות, זה ממש כאילו מפגש, ובסוף אנחנו חווינו בדיוק את הפיק הזה של ההחלפה בין הדורות. הדור של פעם,
דיברנו על זה גם מריביות על הנדל"ן. נכון. הדור של פעם זה היה נדל"ן, ולא שאנחנו נגד, אבל... אז זה כאילו מושרש, ממש. נכון. אתה רואה פתאום את השחקנים, אתה בן 20, אתה רואה את ה-30, הם כבר כאילו מבינים על מה הם מדברים. כן. אני זוכר את עצמי בגיל 20, רואה פתאום שחקנים מדברים רק על נדל"ן. אני גדלתי על... חבר, אתה צריך להרוויח כסף, ובכל מה שיש לך, להתאבד על נדל"ן, כן. נכון. ואני תוך כדי תנועה מגלה נכון. מה שהשתנה תכל'ס זה הריבית. כל העניין זה הריבית. מי שלא... זה מצחיק, כי הריבית התחילה לעלות בתחילת 22. עכשיו, סתם שתבינו, אני עשיתי את התזה שלי בכלכלה, בשנת 2014 שסיימתי ללמוד, אז עשיתי את התזה שלי על זה שניסיתי להוכיח שהריבית לא משפיעה על הנדל"ן כמו שחושבים. והדבר היחיד שיצא לי מובהק בסוף המחקר, בסוף התזה, טוב, טעיתי, הדבר היחיד שמשפיע על נדל"ן זה ריבית. זה, כאילו בסוף הגשתי את זה כשטעיתי, אין מה לעשות. ניסיתי להוכיח... זאת גם גדולה. כן, לפחות עוד הייתה בטעות, זה גם חשוב. כן, זו הייתה ההגשה, קיבלתי ציון טוב, כי אמרו לי, נכון, אתה צודק, טעית. אז, והאמת, זה מה שבא לידי ביטוי באמת עם הזמן, כי בוא נגיד, היינו בדור שלא ידע עליית ריבית, אני בשוק ההון 13 שנים, אני 10 שנים הייתי רגיל לעולם של ריבית אפס, וריבית אפס זה באמת סוג מאוד ספציפי של עולם. גם לא ראינו כמעט ירידות בשוק ההון בגלל זה, ראינו איזה ירידונת ב-2018. אבל פתאום בא 2020, בגלל שהתחילה הריבית לעלות, ובדיוק, ולעלות במהירות, ופתאום גם הנדל"ן התחיל לחטוף, ואז השוק ירד ב-2022, בערך 20% הוא סגר, מינוס, משהו כזה, ובאמת שאז בארץ התחילה הרפורמה ב-23, ואז המלחמה, ופתאום נהיה ברדק, ובאמת שהגעתם, אז אמרתי לך, תראה, קודם כל הדבר הכי חשוב זה לפזר. אתה לא יכול להיות עם כל הכסף על מניה אחת, כי לא משנה מה אמרו לך, לא משנה כמה אתה בטוח, לא משנה כמה החברה טובה. גם אם אתה מחזיק בנק הפועלים, יכול להיות שמחר תקום בבוקר, ותגלה שמנכ"ל הבנק מעל בכספי החברה. אתה לא יודע את זה, ולכן הדבר הכי חשוב זה לפזר וליצור איזשהו ניהול סיכונים, שאתה אף פעם לא תלוי בבן אדם אחד, בדמות אחת, בפיגור אחת שיכול לסבך אותך. וזה הדבר הראשון שעשינו. אמרתי לך, טוב, אנחנו מתחילים לעבוד על הפיזור. רגע, בוא נחזור. 21 לנובמבר. 21 לנובמבר, רוצים לדעת מה קורה. ישבנו אני ואתה. הוא עושה קעקוע של התאריך הזה. נכון, ישבנו אני ואתה במשרדים שלי במיינדספייס, ברוטשילד, ואמרת לי, תזכור את התאריך הזה, 21 נובמבר 23, אתה תראה, אנחנו עוד נעבוד הרבה ביחד, ואני לא התייחסתי אליך, כי לא הבנתי מה אתה רוצה. מאיפה נפלתי עליך? מאיפה נפלת? מי זה הכדורגלן הטיפוסי הזה שעכשיו בא? אתה יודע, וגם כל איזה בן אדם שני אומר לי, כן, אתה תראה, אני אביא לך לקוחות, ואני כזה מתעלם בכלל. נרגשתי, אני ועומרי עוד רצינו לבנות איזה משהו, עוד לפני שאתה הגעת אלינו, רצינו לבנות משהו שהוא בסוף ממקום טהור, לעזור לשחקני כדורגל, כי כל שחקן, כולם חווים איזה משבר, איזה משהו שהוא צריך עזרה. בסוף נכון. שחקן צריך עזרה. ובטח שהוא צריך לחיות עם איזה מסכה כזאת של אני כדורגלן, אני הכי טוב, אני יודע, יש לי כסף, זה הכל ורוד, הוא קשה. ורצינו לבנות איזה משהו, איזה נכון. מודל מסוים. וכשאתה נכנסת וכשהגעתי אליך וראיתי את הצורך בכמה אתה יכול לעזור לי ולאומרי, אז בטוח ועוד המון שחקנים, כי אנחנו יודעים מה קורה בעולם הכדורגל מאחורי הקלעים, וזיהיתי כאילו כמה זה נחוץ, כן. כמה יש לך לעזור לנו וכמה לנו יש לעזור לך. ויש פה איזה משהו שהוא חיבור שכל אחד מביא את הקטע שלו, ואני חושב שבאמת אמרתי במילה ב-21 בנובמבר, וגם אתה. נכון. והתקשרתי לעומרי, אני זוכר שירדתי מהמשרדים ואמרתי לעומרי, זהו, יש לנו את האחד, סוף סוף נוכל להתרכז בכדורגל, כי בסוף, אתה יודע, הראש שלנו היה, ברור שהוא בכדורגל, אבל אתה בסוף רוצה, המחשבה שלי ושל עומרי הייתה להשקיע במניות וכאלה, לא כי אנחנו רוצים להמר על הכסף, אנחנו רוצים לחשוב על העתיד, שאני אגיד לאנשים, חבר'ה, אני בסדר, הכסף שלי מושקע, אני יודע מה אני עושה. נכון. וזה לא ידעתי כלום. כן, עשיתי קורס, אני לא אזכיר את השם של הבן אדם שלי, קניתי ממנו, לא עזר לי כל כך, ראיתי המון גרפים, בסוף... עשית כמה קורסים. עשיתי כמה, כן. זוכר, אתה מדבר איתי, אומר לי, אני אומר לך, אצל מי עשית קורסים? אומר לי את השם, אומר לו, זבל, עוד אחד, אומר לי עוד שם, זבל, ככה, אתה יודע, כזה, ככה. אומר לו, היית שואל אותי, הייתי אומר לך ממי לקנות כבר, לפחות זה. בסוף ראינו שזה בסוף לא בשבילנו. בסוף צריך לדעת את האמת. יש דברים שהם גדולים מאיתנו, ואז ראיתי איך אתה באת ונתת לי את הפתרונות בדיוק לדברים שאנחנו רוצים, ופתאום נהיה לי שקט. איך אמרת לי את המשפט הכי חשוב? המטרה שלי, שאתה תלך לישון בשקט. נכון. שאתה תלך לישון בחיוך, שאתה יודע שלמחרת בבוקר אתה קם
והכל בסדר. נכון. ואני חייתי בלי... מה זה? ב-10.00, אתה לא פותח ב-10.00 את בדיוק. האפליקציה של אני חייתי בלי לשים לב, גם עומרי, שאנחנו כאילו בלחץ כל יום לראות מה קורה, וזה לא אמור להיות ככה. זה הכי נורא. לא היה תכנון. וזה במקום הכי תמים שיש, היה... באמת, כאילו אנחנו לא ידענו מה אנחנו עושים. ובאמת מהרגע שהגעת, הבאת לי שקט כלכלי במקום שאני יודע שהכסף שלי במקום נכון, שאנחנו פועלים נכון. אני רוצה לקנות רכב, אני צריך לקחת הלוואה, יש לי את נועם. נכון. אני רוצה לעשות מהלך כלכלי כלשהו, אני יודע שיש לי איזה אבא ואמא, אני קורא לזה, לשאול את נועם. ואני אומר לך נגיד גם אם זה מטומטם נגיד, אני אומר לך, אתה יכול לעשות את זה, כן? רק שתדע, זה מטומטם. זה היופי, שאף פעם לא באת אליי ואמרת לי, לא, אל תעשה את זה, זה חשוב. כן. כי אחרת אם היית בא להראות שליטה, זה לא יכול לצאת לפועל, נכון. כי אתה צריך בסוף לתת לכל שחקן את הדרך שלו. ואני זוכר למה ידעתי שאני יכול להביא המון שחקנים? לא ממקום של אני מוכר קרח להסכם עושים. זה מקום של חברים, יש פה משהו שצריך. נכון. יש פה משהו שצריך שאני יודע שכולם צריכים אותו. כל השחקני כדורגל בסוף, לא כולם, סליחה. יש גם כאלה שבאמת, לא, יש כאלה שיודעים, דווקא לא מהמקום שאתה חשבת. וראיתי כמה זה, יש את הצורך, ואז עומרי נכנס לעניינים. נכון. והוא גם המוח הגדול מאחורי הדברים. זהו, זה באמת היה מהיר כזה עם עומרי. תוך 3 ימים, כשאני חשבתי שאתה, לא הבנתי מה אתה רוצה ממני, תוך 3 ימים פתאום מקבל מעומרי הודעה, מדן, כן. אני חושב שזה היה תוך 3 דקות, לא יודע אם זה תוך 3 ימים. כן, עומרי... משהו כזה, תוך איזה יום, אתה יודע, ואני כולי מופתע, לא מבין מה קורה. אביב, בוא נגיד שהוא גרם לי לקנות הרבה דברים בחיים, לא בזכותו, תקרא לזה איך שאתה רוצה. טסלה, לא רק אתה נפלת, עומרי. את המשקע הזה של הדרום אמריקאים, וואו, זה היה כנסת. קנית את המאצ'ה זה נקרא? מטה. עד היום יש לי כוס כזו בבית מהטיול בדרום אמריקה. זה מסי, אין מה לעשות, מסי זה... אני מבין אותך. אצלי זה יושב בארון, עוד לא פתחתי את זה. אני עדיין שותה את זה, אגב. אני גם חשבתי שאם אני אשתה את זה אני אהיה זריז יותר, אבל אני לא יודע, זה לא עבד. כנראה זה לא מספיק. בוא נגיד אבל שהקנייה של זך, אני אקרא לזה קנייה באמת, אחת הטובות שעשיתי, וכל מה שאביב אמר עליך, ואחרי זה גם יצא להכיר אותך ולשבת איתך, זה הכל היה מדויק. כי שוב, אני חושב שהתכנון והשקט הנפשי, והביטחון שלך שהכסף שלך מושקע במקומות הנכונים, וגם לפי הצורך שלך. זה לא שאתה אנחנו מתווים איזה מסלול מסוים שהוא לכל שחקן אותו דבר. נכון. כל שחקן יש את הצרכים שלו ואת הדרישות שלו ואת הדרך שלו שהוא רוצה לפעול. לא כולם מתאים להם נדל"ן, לא כולם מתאים להם מניות, נכון. לא כולם מתאים להם 1001 דברים. אז אני חושב שזה חשוב להתאים גם לסוג השחקן ולמה שהוא רוצה לפעול, כדי שיהיה לו את השקט שלו ושהוא יאמין גם בדרך. אגב, אם אתם זוכרים, זה כשהתחלנו את G&A ואמרנו, טוב, לפי איך אנחנו בונים את החברה, אז אמרתי לכם, תראו, אני כבר רואה אתגר, שאני לא יכול לתת את אותו מוצר לשחקן שמרוויח 15 או 20 נטו, ולשחקן שמרוויח 150-200, וגם לא למי שבאמצע. ואמרנו, טוב, מה הדרך? אמרנו, בגלל זה בנינו את זה מסלולים, כי אמרנו, צריך לתת איזושהי חבילה שמתאימה לשחקן X, וחבילה שמתאימה לשחקן Y, ותכל'ס זה היה המהלך הכי נכון, כי אנחנו באמת רואים את ההבדל, וככה אנחנו יכולים באמת להציע שירות, סתם דוגמה, לשחקן בליגה נמוכה, עם משכורת לא בשמיים, ואז הוא משלם משהו ממש לא חריג, פתאום יש מישהו שמדבר איתו על הכסף שלו, שעוזר לו. ובאמת, האמת שהמודל הזה עבד אפילו יותר טוב ממה שחשבתי שזה יעבוד, זה באמת היה במקום. מאוד מתאים. כן, ואגב, הזכרתם לי גם הנושא של התכלס, הפציעות, משם זה גם מגיע, אמרנו אם מגיע שחקן צעיר, הוא לא יודע בכלל שמגיע לו הרבה כסף על פציעה, ופתאום בגלל זה התחלנו... הוא לא יודע את הזכויות שלו מלכתחילה. בדיוק. זה לא רק גם הדביעה לפציעה, זה עוד מסביב, אם זה משכורות. נכון. יש המון קבוצות שאתה נפצע, אז אתה לא מקבל משכורת, את זה אנשים לא יודעים בחוץ. אתה יודע מה, זה לא רק בליגות נמוכות. אתה יודע את זה, אבל אני אגלה לך סקופ כדי שישמעו את זה. זה גם בליגות הבחירות ביותר, שחקנים נפצעים, שולחים אותם לביטוח לאומי. שולחים אותם לקבל את הכסף במקום אחר. וזה לא אמור להיות ככה. בסופו של דבר, שחקן מפחד להיפצע כדי שלא ייפגע לו המשכורת. יש לו 2 ילדים בבית, הוא צריך להתאמן על פציעה, זה דברים שקרו לי מול העיניים, שחקנים התאמנו על פציעה רק כדי שלא יגעו להם במשכורת, כי מעל 10 ימים יש איזה חוק, אני אפילו לא יודע להגיד אותו, שמעל מספר ימים שאתה לא מתאמן, אפשר לשלוח אותך לביטוח לאומי כדי לחסוך לאותה קבוצה את הכסף של המשכורת שלך. וואלה. ואתה בסוף תקבל, אבל איך תרדוף אחרי ביטוח לאומי, וכמה חודשים, ובירוקרטיה, ובסוף אתה יודע, אין לך כל כך הבנה לזה.
אז אם אתה מכין את הדברים מראש, ואתה יודע מלפני, אפילו ברמה של חוזית, אתה בא לקבוצה ואתה אומר להם, חבר'ה, אני עם ביטוח לאומי לא מתעסק. זאת אומרת, אני את המשכורות שלי, פציעה לא פציעה אני מקבל. אחרי זה אנחנו נתעסק, זה לא קשור. זה מספיק שאתה נותן את ההצעה הקטנה הזאת לשחקן, זה כבר משנה פלאים, גם את ההיררכיה שלו בקבוצה מול ההנהלה, גם את הרוגע שלו שהוא בא הביתה ואשתו נגיד בבית מחכה ובסוף צריך לשלם תשלומים. זה כל כך הרבה דברים מורכבים שאנשים לא יודעים אותם אחורה הקלעים. בטח שחקן צעיר, אני זוכר את עצמי בגיל 20 וגם עומרי יגיד, אני לא ידעתי מה זה פציעות בכלל, הייתי רואה שחקנים בגיל 30, הייתי כאילו צוחק עליהם, הייתי אומר, אני בגיל 30 לא אגיע, כאילו אני לא אפצע, לא יודע מה זה פציעות, הייתי יכול לשחק 100 משחקים בשנה. ופתאום אתה יודע, אין מה לעשות. בטח אני בדיוק הפוך ממה שחשבתי. אתה בסוף המציאות מכה לך בפנים, אתה מבין שאתה לא חסין משום דבר. ואם אתה בא לשחקן בגיל 20, ומכין אותו למציאות הזאת, והוא בא באמת יותר מוכן, עם גב מאחוריו, שזה G&A בגדול, שהוא יודע איך לנהל את הכסף שלו, ואיך לנהל את הפציעה שלו, צריך לנהל פציעה. בסופו של דבר, יש שחקנים, היום נפצעים, לא יודעים לאן לפנות, סוכן ביטוח, ביטוח לאומי, נכון. לקבוצה עצמה, פיזיותרפיה, כל כך הרבה דברים, ובסוף אנחנו עונים על המון נקודות קטנות, גם אם זה הליווי עצמו, כשחקן שנפצע המון, לצערי, וכשחקן שעבר במועדונים גדולים, כן, ואני זהו, במועדונים קטנים. שניכם בשנתיים האלה חוויתם פציעות, גם עמרי היה לך את הכתף, נכון? לא, היה גם גיד באמסטרינג. פציעה מאוד אני חושב ששר, כן, הייתי חצי שנה כמעט בחוץ, אבל כן, כמו שאני אומר, אני חושב שהרבה אנשים לא יודעים יש הרבה דברים שלא מספרים לנו בכדורגל, שאתה כאילו, אתה חווה אותם על בשרך, ואז אתה אומר, מה אני עושה? כן. פתאום מגיע לסיטואציה שאתה קצת עובד עצות. ופה אני חושב שג'יני נכנס, שבאמת היא דואגת לשחקן ממקום באמת הכי טהור של שחקנים שחוו את זה והרגישו את זה על בשרם. מה זה להיות במקום שהוא פחות טוב, יותר טוב, ומה זה להרוויח כסף, להרוויח פחות כסף, ושיש המון דברים בדרך שצריך לדעת לנהל, כי בסוף הקריירה עוברת מהר. אני זוכר שהייתי בין 19-20 ועוד חתמתי עם מכבי חיפה בזמנו, היום אני כבר רואה אותו בין 30. נכון. זה עובר. וצריך לדעת לנהל את הדברים, גם הדברים פחות טובים וגם הדברים יותר טובים. אתם יודעים, אתם זוכרים שאמרתי לכם מתי נפל לי האסימון כמה הקריירה שלכם קצרה כספורטאים? היה קטע כאילו כשדן עובד איתי, כאילו דן ביטון, ועכשיו אני אומר לעצמי, אני זוכר שמישהו הראה לי לפני כמה שנים, משחק אשדוד נגד מכבי פתח תקווה, משהו כזה, הראה לי תקציר של המשחק. ואני אומר לו, אגב, זה המשחק ראשון שלי בליגת העל. כן, אני זוכר, סיפרת לי את זה. ואני זוכר, הוא מראה לי את התקציר, אני אומר לו, שמע, זה אחד המשחקים הכי גרועים שראיתי בחיים שלי, אבל מי זה עם הרגל שמאל? הוא אומר לי, זה דן ביטון, הוא שחקן טוב. עכשיו, אני אומר, וואלה, שמע, כמה שנים עבר מאז אותו רגע? עברו כולה 6 שנים. אתה מבין? כלומר, הכרתי את השחקן לראשונה בגיל... לא, יותר מ6 שנים. 6 או 7 שנים, משהו כזה זה היה. 7. אמרתי לעצמי, הכרתי את השחקן כולה לפני 7 שנים, היום הוא כבר, ואני מרגיש לי שאני מכיר אותו נצח, אבל זה כולה לפני 7 שנים מאז הפעם הראשונה שהראו לי אותו, והיום אתה יודע, הוא כבר בין עוד רגע 30. כבר 30. זהו, ואני אומר, בוא'נה, זה כזה קצר, זה כאילו ככה עובר. כן. אגב, באותו משחק, מנור סולומון, גול ראשון שלו בליגת העל. וואלה. לא שזה קצר, זה גם כל כך תנודתי. כן. זה מאוד תנודתי, זה יכול, אתה בשנה אחת יכול... הנה, מקרה קלאסי. חוזה פי 4. אני בגיל 28 הייתי בהפועל באר שבע, במועדון גדול. לא שיחקתי הרבה, אמנם מגן שני. אבל כן, הייתי בלופ, אתה יודע, בליגת העל ובקבוצה בחירה. ופתאום קראתי צולבת, ומאותו רגע החיים שלי השתנו, ובגלל זה אנחנו גם לדעתי היום פה, כי היום אנחנו... נכון. אני כבר מבין שאני כבר חושב על היום של אחרי, אין בלית ברירה. נכון. בעל כורחי, ועם כל מה שעברתי עם הבדיקות, הנה עומרי גם יודע הכל. כל כך המון בדיקות, כל כך הרבה דברים, יש לי כל כך הרבה ניסיון לעזור לשחקן הצעיר, שלא עלינו ייפצע, אני לא מאחל, אבל בסופו של יום יש כל כך הרבה ניסיון לתת, אם זה אני ועומרי ביחד, מתוך הדבר הזה שנקרא כדורגל, ואתה, אחרי שאתה חווה את כולנו, ואתה חווה כל כך הרבה סוגי שחקנים, אתה יודע, מכל הבתים שהם באים, כל אחד יש לו את האבא שלו שלא מסכים לו, ויש את האמא שמסכימה, יש את הבן אדם שבכלל אין לו הורים בתמונה, ויש את הבן אדם שיש לו הורים מאוד מאוד בתמונה. ואיפה הדודה? תכניס את הדודה גם. הדודה. וגם הדודה. איפה הדודה? הלאה. זה טיפ לכדורגלן הצעיר שאומר אותנו, אם יש לך דודה שחושבת שהיא מבינה יותר מדי עניין, אל תוסיף אותה לשיחה. עדיף לך לא לעלות על השיחה.
אחרי זה לא תוכל לבוא לחדר הלבשה בלב שקט, זה לא נעים. עכשיו אני רוצה לשאול שאלה. אני עכשיו שחקן כדורגל, אני רוצה ששניכם תענו לי. מה זה GNA? למה אני שחקן צעיר בן 20, מרוויח 25 נטו? למה אני צריך אתכם? בוא נגיד קודם כל שזה גלאזר נועם אביב, כי הרבה שואלים אותי את זה ולא מבינים למה גלאזר עם השם משפחה. מה זה GNA, אתה מתכוון? כן. אוקיי, גלאזר נועם אביב. למה גלאזר קיבל עם השם משפחה? אני אומר, כי... השתלב טוב. כן, לא יודע, יצא יותר... בסוף אנחנו רוצים DNA. כן, נכון, שזה הרעיון, שזה באמת מסתדר כאילו שזה משהו שצריך להיות חלק מה-DNA של השחקן. כלומר, לא לראות את זה כאיזה משהו חולף, או רק לראות את זה כוואלה, בא לי להשקיע קצת בבורסה אז, אלא כמשהו שבאמת יהיה חלק מה-DNA של הספורטאי, להבין שהוא באמת צריך את התמיכה המקיפה הזו, לא רק ברמה הכספית, כי בסוף, מה המהות של זה? למה שחקן מגיע לנו? שחקן מגיע לנו קודם כל כי הוא התחיל לשחק, והוא לא יודע מה עושים עם הכסף, וזו פעם ראשונה שהוא מתעסק עם כסף, או מרוויח כסף משמעותי, למרות שהוא משחק כדורגל מגיל 5. גם צריך להגיד שיכול לבוא לך שחקן, אחרי הצבא, בן 21, לא למד שום דבר חוץ מהכדורגל. נכון. ופתאום, זה קורה, קבל פתאום 40 נטו. עזוב 25 אמרתי לך, פתאום 40 נטו. שחקן, ילד בן 21, רק ישתחרר. נכון. שבא נגיד מבית, שלא, אין שם כל כך הרבה כסף, ויש לו איזה חסך מהילדות, ופתאום הוא מרוויח את הדבר הזה שחלמנו, להגיע לסכומים הגבוהים, והוא לא יודע איך להתנהל. בשבילו זה מרגיש כאילו זה... מה זה? זה לא ייגמר אף פעם. נכון. זה לא ייגמר אף פעם. אני יכול עכשיו להרשים את החברים שלי, זה גיל שעוד יש לך חבורה גדולה, תמיד. להראות את השופון, מה שנקרא. כן, וזה בחורות, וזה מסיבות, וזה גם משפיע אחרי זה על הכדורגל. שאתה מאבד את זה, שיש לך הרבה כסף, ואם אתה לא מנהל אותו נכון, אז אתה מוצא את עצמך בהרבה הרבה פיתויים, שיש לך עם זה מסיבות, ובאמת מועדונים, ואלף ואחד דברים שמאוד מאוד, שרק כדורגלנים צעירים, שהם בשיא שלהם, ויש להם כסף, פתאום מגיעים למקומות, פתאום זמרים ופגישות. אני חושב שזה בעייתי אפילו יותר מהזה לא ייגמר אף פעם. זה אפילו המחשבה של, אם עכשיו אני מרוויח 40, אני תכף עולה ל-100. אותו שחקן לא יודע שמחר חס ושלום, הוא עושה איזה סיבוב. בדיוק. באימון, קורא את הקרסול, קורא את הצולב, ותוך חס ושלום משהו כזה, שם הכל מתהפך לו, בשניות, ואז מה קורה? אין לי שום דבר חוץ מכדורגל, אני לא יודע כלום, לא למדתי שום דבר. כל החיים הברזתי משיעורים בבית ספר, ולא הייתי לא למדתי שום דבר. אין לי שום דבר חוץ מלדעת לתת פס, ולהרוויח על זה משהו. וזה גם אהבה, סוג של אהבה. ואז פתאום אתה יכול לאכול משבר מטורף, גם מנטלי, גם כלכלי, ואז אתה מוצא את עצמך עבוד. אבל אם אתה מספיק חכם בשביל להבין שיש לך פה חברה שהיא ייחודית, אפשר להגיד, ואין משהו כזה בארץ, ופתאום אתה קולט שה-GNA עונה על כל הדברים האלה, שבסוף, חבר, אתה בן 20, 21, אתה מקבל 40 נטו. בוא תנהל את זה נכון. נכון. בוא ניקח את הדבר הזה למקום של גיל 35, סיימת עם כמה שיותר נדל"ן. ויש לך את הכסף שעובד בשבילך. נכון. אתה לא מתעסק בזה, אתה עולה למגרש, כמו שאמרת לי, אתה עולה למגרש בראש שקט. נכון. זה דברים שהם כל כך משמעותיים, ובגלל זה חשוב היה לעשות את הפודקאסט, שישמעו אותנו, שיבינו שזה הרבה מעבר בוא תשים מניה פה, והנה, יהיה לך 30% למעלה. ואתה יודע מה, אולי הכי חשוב להגיד את זה פה, כדי שגם באמת מי שמאזין שיזכור את מה שאני אומר עכשיו, כי אני אחזור על זה עוד במהלך הפרקים הבאים, וכל מי שידבר איתי ישמע אותי אומר את זה, ואני כותב על זה כל הזמן. השקעות זה בסוף אלמנט של זמן. אין פה באמת אלמנט של הרמת סיכון יותר מדי מסוכנת, ואנחנו לא נתעסק בדברים כאלה של אפשר להפסיד את הכסף. צריך להבין שהכל זה אלמנט של זמן, שזה אומר שאם מישהו מגיע אליי בגיל 35, הוא כבר פספס בערך 15 שנים מאוד קריטיות כדי להתחיל. זה לא אומר שהוא לא יכול, עדיף תמיד מאוחר מאשר לא. אבל אם השיקול הוא, עכשיו אני ככה מרוויח מעט, אז אולי אני אעבור עוד 5 שנים, טעות. ככל שתתחיל את זה מוקדם יותר, ככל שתסדרו את הכסף שלכם מוקדם יותר, גם אתם מפתחו שריר, והשריר הזה הוא מאוד חשוב. כי ברגע שאתה קולט כמה כסף אתה יודע, אתה יכול לעשות מזה שאתה משקיע את הכסף, אתה כבר מתחיל לחשוב פעמיים לפני שאתה מוציא אותו על כל קשקוש. ואני לא מדבר על סנדוויץ' בשדה תעופה, כן? אני מדבר על זה שעכשיו אתה מחליט לשלם שולחן 10,000 שקל עם החבר'ה שלך, ורק אתה משלם אותו. ואני מדבר על זה שאתה... לקנות רכבי הוקרה בלי שום הכרה והבנה לקנות רכב, בדיוק, סתם ככה, כשאתה יכול לנסוע באחלה רכב בפחות 100,000 שקל.
אז חשוב להבין שברגע שאתם רואים שהכסף יודע לעשות כסף, אתם יושבים על השיבר בצורה לא תמאית ולא מקומצנית. דיברנו על הפנסיה ועל כל הדברים. הפנסיה, זוכר תראו, זה אחד הדברים שאולי הכי בלט לי, ואני לא רוצה חלילה ללכלך על אף אחד, אבל יצא לי עם הרבה שחקנים לראות מההתחלה שהפנסיות שלהם זה השחלה אחת גדולה. אם בכלל מקבלים, כן? בהרבה מהמקרים הייתי רואה שחקן בין 28, 30, אין לו פנסיה, לא כלום. ועכשיו לך תתמודד עם הקבוצה, אז מה עושים? ואין עורך דין שאתה יודע, שיבדוק בכלל אם אפשר לתבוע אותה או לא. או מי שיש לו כבר, האם היא יקרה מדי, וגם נגיד, מי שכמו אומרי בניתוק, מותר להגיד שאתה בניתוק תושבות. בניתוק תושבות, כן, אפשר להגיד. להגיד את זה, זהו. אבל לא, יכול להגיד הכל. חשוב להגיד פה שהמטרה היא לא לחפש לתבוע או לעשות הפוך, זה לשמור על השחקן. כן. לשמור על הזכויות של השחקן מכל כיוון, לשמור על הכסף של השחקן, להבין שאני יכול להגיד לך, אני באתי מליגה א', ובתור שחקן צעיר, אני זוכר שבניתי לי מעטפת, ראיתי איזה סרטון של תומר חמד, שהוא דיבר על איזה מעטפת הוא בנה לעצמו, ובזכות זה הוא הגיע לאן שהוא הגיע. תומר חבר יקר היום, אבל כאילו, אני אומר, באמת גדלתי על הקטע הזה של המקצוענות. עכשיו, מה זה אומר? אתה צריך להביא לך מאמן מנטלי, אתה צריך להביא לך מאמן כושר צמוד, אתה צריך לעשות כאילו מעטפת. כברת. וחלק מהמעטפת שלא היה, ואין אותה היום, וזה מה שאנחנו מביאים, זה המעטפת הכלכלית. זה משהו מאוד מאוד משמעותי. כי בסופו של יום אתה עושה את כל המעטפת הזאת שאמרתי, בשביל להגיע לחוזה הגדול. בשביל להביא, למקסם את עצמך גם ביכולת, ובזכות היכולת הזאת אתה מביא גם חוזה בהתאם. ואז שאתה בא בתור G&A ונותן את כל המעטפת הכלכלית, השחקן יודע שהוא זהו, הוא מסודר. יש לו פה גב מאוד מאוד גדול מאחוריו. נכון. נכון. אחלה תומר, אגב, דיבר איתי פעמיים שהיה בטלפון, בסוף עבר לאנגליה בכלל. כן. אגב, זה... באמת, זה אחד הדברים המעניינים, כי לחשוב על זה, אגב, דיברנו על זה. ברור שזה לא פילנטרופיה, אבל בוא נגיד, G&A זה לא משהו שאנחנו בכלל רואים ממנו כסף כמעט, כן? זה לא בא ממקום של כסף, בטח לא מהצד שלי, זה הרבה יותר, וגם לא, וזה הרבה יותר ברמה של... זה כל היופי פה, אגב. שאנחנו יכולים באמת לעשות פה מהפכה. זה בדיוק ה-G&A, DNA, זה משהו שאנחנו באמת רואים איזה צורך, ומה שאנחנו מאוד רוצים לעזור לשחקנים ולספורטאים, שאנחנו יודעים שאימנו את זה בגיל יותר צעיר, היינו יכולים לתכן את הכסף יותר נכון. נכון. זוכר את השיחה עם איתן עזריה, איך הוא אמר לנו את זה? מה זה? אתה זוכר את השיחה עם איתן עזריה, איך הוא אמר לנו את זה? הוא אומר, וואי, הלוואי והיה בגיל שלי, הלוואי, הייתי אף על זה. כל שחקן, גם שחקן עבר וגם שחקן שקצת לקראת סוף הקריירה, יגיד לך דבר כזה. הלוואי והיה לי, כי אני חושב שזה משלב את כל האלמנטים ששחקן צריך את השקט הנפשי בשביל להתרכז רק בכדורגל, ולא שאלות של פנסיה, מה יקרה שאני אפרוש, וביטוחים, מה יקרה, איפה אני אצליח אולי עוד ביטוח, או איך אני תובע את ביטוח לאומי, או מה אני עושה אם אני נפצע, או את ההלוואה לרכב, כמו שאתה יודע, הלכה הרבה שיחות ומשכנתאות עם אנשים שמשלמים סכומים מיותרים, שאף אחד לא עזר להם בזה. כי אמרו להם, קח את זה ותשלם, קח משכנתה של... לא משנה, 80% בריבית כזאת וכזאת, ויוצא מצב שהוא במשך שנים משלם רק את הריבית, ובכלל לא מוריד מהמשכנתה כלום, והוא לא מבין מה קורה. יש לנו שחקן כזה שחסכת לו בשיחה אחת עשרות אם לא מאות. נכון, נכון. האמת שזה באמת בלט לנו, העניין הזה, בעיקר אם אנחנו מדברים על נדל"ן, ראינו את זה ממש בא לידי ביטוי, כי אם אתם זוכרים, גם יצא לי להגיד לפעמים לשחקנים, בגלל הנעילה שלהם על נדל"ן, יצא לי להגיד להם, אתה הרבה פחות עשיר ממה שהיית אמור להיות היום. אתם זוכרים שיצא לי להגיד את זה למישהו? ואז הם מקבלים קפה, איזה קפה הוא מקבל לשחקן? כן. הוא אומר, אם היה לי מישהו כזה, הייתי יכול לחסוך 500,000 שקל, לא משנה כמה. אגב, טיזר, פרק הבא, יבוא שחקן שבדיוק חווה את הדברים האלה, כולם מכירים אותו, וזה יהיה חלק הסבר משמעותי, מה זה שחקן שקיבל את המעטפת, ומה זה שחקן שלא קיבל, בדיעבד. ואגב, אז אם כבר דיברנו על נדל"ן, באמת, שהתחלנו לעבוד לפני שנתיים, אני אמרתי לכם, אתם תראו, הנדל"ן לא יהיה איפשהו שאתם רגילים, ואז אולי נשמעתי לכם קצת חייזר עם העניין הזה. כן. אבל הנה, אנחנו כמעט שנתיים מאז שהכרנו בכלל, והנה, היום הנדל"ן במקום אחר לחלוטין. עוד משהו שחשוב להדגיש, זה לא שאנחנו עובדים רק עם שוק ההון
יש פה גם המון עסקאות שקשורות אלינו. נכון. אני אתן לך את הבמה אגב, לדבר על נדל"ן. נכון. בגלל ש-G&A אנחנו בנינו על הקולקטיב. מה זה אומר על הקולקטיב? אנחנו באים עם קבוצת לקוחות, שיש להם גם כסף, אז מלכתחילה באנו לאנשי מקצוע, אם זה עורך דין לכל נושא של ביטוח לאומי, אז במקום לקחת X מהשחקנים, אז הוא לוקח בהנחה. אם זה חברת נדל"ן מאוד מוכרת בישראל, על עסקאות שלהם, שאם הם לוקחים X, אז אנחנו הורדנו ב3% הנחה. עכשיו, 3% הנחה על בית 3 מיליון שקלים, אנחנו מדברים פה על 100,000 שקל. כשאתה פורס את זה מולם, מול השחקן, ואתה מראה לו, אתה יודע, כשאתה מדבר באחוזים קטנים, אז הם אומרים, בסדר, אבל כשאתה מתחיל להראות להם לאורך זמן, פה אתה גוזר, ופה אתה גוזר, ופה אתה חוסך לשחקן, ופה אתה חוסך לשחקן, ובדברים הכי קטנים שיש, בסוף הכסף הזה נשאר אצלו, והוא אחרי זה יוצא החוצה להשקעה כלשהי. אם אנחנו מדברים כבר על נדל"ן, אז אולי קצת השחרנו את השם נדל"ן, אבל גם נדל"ן בחו"ל, נכון. אנחנו יכולים לתת לו... בסוף זה מה שהשחקן רוצה, יכול לבוא לך שחקן היום ויגיד, תקשיבו, אני לא מאמין בבורסה, אני בא מבית שאבא שלי נפל לפני 10 שנים, שם על מניה, עבדו עליו. יש כאלה שבאים, אנחנו לא באים ומשכנעים אותו, לא, תקשיב. זה לא מתאים לכל אחד. אנחנו תופרים את החליפה, זו הדוגמה של נועם. קסטם מייד, החליפה, בדיוק. לפי השחקן. כמו שהוא אוהב, שיחת מיפוי. לא, באמת, בשיחה הזאת אתה בא, והשחקן אומר לך, תקשיב, אני בורסה, לא רוצה לשמוע, לא מעניין אותי, אני רק נדל"ן. אתה מסביר לו את הנקודת מבט שלך. למה אתה חושב שכן, למה שלא? אבל בסוף זה שלא, אתה הולך איתו יד ביד בדרך שלו, ואתה דואג שהדרך הזאת תהיה כמה שפחות עם מכשולים. ואגב, זה דברים שצריך לדעת, כי בסוף, סתם דוגמה, כדורגלן, אתה חייב לקחת את הוועדות, נגיד, כחלק מההכנסה, כי בסוף זה יכול להגיע לסכומים מאוד משמעותיים, שאם הוא יודע, אז אנחנו צריכים לנהל את זה נכון. או אם אתה עובד עם, יש לנו הרבה חבר'ה מהמגזר, אתה צריך לדעת, כי האופי בנושא של ההתנהלות הכלכלית הוא מאוד שונה, אז אתה צריך לדעת להסתכל על זה גם בעין אחרת. תמיד צריך להתאים את הסוג ההשקעה ודרך ההשקעה לבן אדם עצמו. ואגב, הנה, אם כבר דיברנו על הנדל"ן בחו"ל, סתם דוגמה, בקפריסין, יש בערך 20 שחקנים שקנו לדעתי דירה שם. ויש גם את פלמו שהם עכשיו... ופלמו ביוון. ואגב, אני עצמי, כאחראי על ההשקעות בחברה, טסתי לקפריסין לראות את הדירה, זוכר זה חלק משמעותי, בסוף שאתה קונה את ה... אני עכשיו שחקן, נכנסתי ל-G&A, אני רוצה לדעת שאתה בעניינים, שאתה מבין בכלל מה אתה מציע לי. וזה גם, בגלל זה הייתי רוצה שאתה תיתן רגע מקום לשיחת מיפוי, מה אתה עושה. נכון. בא שחקן עכשיו... מרוויח 10,000 שקל בחודש. רוצה להתחיל כי הוא בשאיפה, שעכשיו הוא בן 20, הוא בשאיפה להיות בגיל 25, על המשכורות הכי גבוהות שיש, זה סוג של גם הצהרת כוונות לעצמו, נכון. שהוא מגיע ל-G&A. אני רוצה שתסביר אוקיי, התחלתי, מה? אז רגע, עוד מילה אחת לפני זה, זה גם, שמה, סתם דוגמה, מצב שנגיד באו אלינו 2 שחקנים שכבר קנו איזה משהו, איזה קרקע שלא, ואני לא התלהבתי, אז מה עשיתי? הלכתי להיפגש עם החברה, ואז באתי להם אחרי שנפגשתי, הסברתי להם מה יש, למה, אנחנו מדברים על שחקנים שהם במסלול פרימיום. כן. שזה כאילו הגבוה יותר. כן. אז באמת, ואפילו עמרי אז נגיד שקל את זה, ואז שמע את הפידבק שלי וירד מזה. כן. אז... צולת אותי, תודה. עכשיו... בסוף יש אבא ואמא, זה הכי חשוב. זהו, אני לא קובע, אני רק אומר מה אני שמעתי. ועכשיו, הנושא של מיפוי הכסף. בסוף, בן אדם לא באמת יודע איזה כסף יש לו, או מה אמור להיכנס, ואיפה הוא יהיה עוד שנה. אז אנחנו קודם כל מסתכלים על כל הנכסים. למשל, יכול לבוא בן אדם ולהגיד לך, יש לי בית 3 מיליון שקל. אבל אין לו, יש לו משכנתא 2 מיליון, אז בסוף יש לו הון של 1 מיליון על הבית. אז הוא צריך להכיר בזה. הוא אומר לך, יש לי טסלה שווה 150. אבל הטסלה 150, אבל בתכלס, הוא קנה אותה ב-150, הערך שלה כבר ירד ל-120, ויש לו הלוואה של 100, אז בתכלס הנכס שלו שווה 20. עכשיו, צריך להגיד את זה לשחקן, כי הוא לא רואה את זה בעין הזו. נכון. צריך להסביר לו שמה שיש לו לא שווה כמו שהוא. אני חייב להגיד שיש קטע, זה לא בהכרח כדורגלנים, זה כולם, גם אני כזה, שאנחנו הולכים נגיד לקחת הלוואה או כל דבר, לא אכפת לך באמת מהריבית, אכפת לך כמה אתה מחזיר בחודש. בדיוק. ואתה היית שם להעיר אותי ולהראות לי, חבר, אמנם אתה מחזיר החזר נמוך, אבל הריבית הגדולה שאתה כאילו משלם, זה מאוד מאוד משמעותי, נכון. זה לאורך זמן, זה אלפי שקלים. נכון. ואתה מזיז את זה פשוט, ומסביר לי, ופורס לי את זה מול העיניים, רגע, למה אני צריך שנייה אחת לחשוב לפני שאני לוקח את ההלוואה, זה משנה את התמונה בכמה אלפי שקלים. נכון. אתה מבין? אגב, עכשיו זה קרה לי עם אחד השחקנים, מהליגה הלאומית, שיש לו הלוואות כלשהם, אז הוא מחזיר נגיד 2,000, לא, מחזיר 3,200. עכשיו הוא בא כבר לקחת הלוואה מחדש כדי לסגור את 2 ההלוואות האלה, ואז ירד מ-3,200 ל-2,800. אני אומר לו, תקשיב, זה לא הגיוני. אחת ההלוואות בסדר, היא ארוכה, אבל אחת נגמרת עוד
עוד 4 חודשים. בוא נסגור לך את ההלוואה הזאת של 4 חודשים, אתה אוטומטית יורד ל-2,300 בהחזר החודשי, וזהו, ואתה לא צריך לקחת עוד הלוואה. ועוד אמרתי לו, אתה עוד תיקח הלוואה יותר יקרה. מה שעשינו זה באמת, הוצאנו אפילו מהכסף ישר מההון העצמי, סגרנו את ההלוואה, והוא גם הוריד לעצמו מ-3,200 ל-2,300 את ההחזר, והוא בכלל לא הרגיש כמעט שהוא איבד מההון. כלומר, הוא ישר תפר את זה, הוריד הלוואה אחת, סגר הלוואה ונשאר. ועכשיו אני אישית... מה זה פעולה קטנה שבשבילך זה כאילו... וזה הדהים אותי שאתה יודע, כאילו בן אדם לא חושב על זה, אבל... אז זהו, זה מה שהדהים אותך גם שבאתי אליך והסברתי לך כמה אנחנו לא יודעים כלום, ואתה אמרת, מה? זה אתם לא יודעים? ואני אמרתי לך, נועם, תקשיב, אתה כנראה לא מבין שאתה בא מעולם מספרים ואנחנו באים מעולם של כדור. זה שונה לחלוטין. יכול לזרוק לנו פתאום עד היום הוא חייב להדגיש, אני לא איש השקעות ואני לא... בסוף אנחנו באים פה לתווך. לא, אני חושב שגם הרבה אנשים, בוא נגיד שמערכת הבנקים היא לא כל כך קלה להבנה. נכון. ושאתה יושב מול בנקאי או גורם מהבנק והוא מסביר לך להלוואה, הוא לא יורד איתך לפרטים הקטנים ואומר לך בתכלס מה קורה. הוא אומר לך ככה וככה, ואז אתה לוקח, ואתה לא קורא את האותיות הקטנות, ואתה לא מבין מה באמת גודל הבעיה. נכון. אם יש לך בן אדם שבא ומסביר לך במילים הפשוטות, וכבר ראה והתנהל, הרבה יותר קל להבין איך לסדר את זה, או אם זה נכון לך או לא. נכון. שזה מאוד משמעותי מה שאמרת, כי באמת הבנק תמיד מוציא לך את ההצעה, כאילו, וזה נראה לך ממש טוב. כי בסוף הם יודעים למכור לך את המוצר. או שמך VIP למעלה, נותן לך הרגשה כאילו VIP וקונה אותך. הוא גם מדבר איתך תמיד על ההחזר עצמו, על כמה תשלם בחודש, והוא נגיד, בנק הרבה פעמים הוא לא אומר לך שכשאתה לוקח הלוואה, אתה משלם איזה 1,500 שקל רק על לקיחת ההלוואה. הרבה לא יודעים את זה. וזה אוטומטית מעלה לך בחצי ריבית את הריבית של ההלוואה, ואני אומר לך, זה אחד הדברים הקלאסיים. או תמיד אני אומר לשחקן פתאום, חכה, תקשיב, לפני שאתה לוקח, שים לב, הם יגידו לך, העלות לקיחת הלוואה 1,500, תגיד להם שיורידו, הם יורידו לך את זה ישר. פתאום מתקשר, אומר לי, בוא'נה, באמת ישר הורידו. ועוד 1,500 לכיס. הנה, כך, 1,500 שקל. או אמרתי עכשיו... מה אני רציתי להגיד? בסוף, שחקן לא מצליח לראות בהתחלה כמה זה קריטי. כן. ואז הוא מסתכל על כמה הוא משלם לך חודשית. אני רוצה שתסביר שכבר בשיחת מיפוי, כמה זה קריטי, כאילו שיחת מיפוי, מה אתה עושה, איך... אוטומטית כבר יש לך שנה... אנחנו קוראים לזה שנה חינם, כי... כן, זה נכון, זה באמת שנה חינם, כי בפועל כמעט תמיד יש מה לעשות, כמעט תמיד. אם זה פנסיה שאני רואה שאתה משלם יקר מדי, או שאתה משלם יקר, אפילו יכול להיות שאתה משלם בסדר, אבל אתה משלם בסדר למישהו עם צבירה של 500,000 בפנסיה ומשכורת נמוכה, אבל אתה, יש לך 100,000 בפנסיה ומשכורת גבוהה, אז צריך לשנות לך את התמהיל של העלויות, ובזה אתה כבר חוסך פתאום 100 שקל בחודש. ואתה לא יודע אפילו, כי זה בפנסיה שלך, שזה אומר שזה גם כסף מושקע, שאתה מפספס גם את ההשקעה. מסתכל על זה לאורך שנים, אז אתה רואה שזה כבר... אני הראיתי לשחקנים שרק על מה שחסכתי להם בפנסיה, זה ב5 שנים 15,000 שקל, חסכתי להם רק על העלויות. הראיתי לשחקן שיש לו הלוואות מכל מיני כיוונים, אמרת לו, מה הבעיה? בשנייה אני מוריד לך את זה ב2%, מ8.5 ל6.5, על הלוואות של... זה אתה רואה את זה מבחינתך, כאילו זה... כן. לשחק עם זה ימין, שמאל ולפה ושם, ונגמר. ממש. אנחנו רואים את זה מטריקס עם כל המספרים. אני אומר, עכשיו תחשוב, זה הלוואות של 300,000 שקל, אני אומר לו 2%, 300,000 שקל, זה 6,000 שקל בשנה, הלוואה פתוחה לך 7 שנים, אנחנו מדברים על 42,000 שקל שאתה חוסך ככה בשיחה, אתה מבין? וגם צריך להסביר שכל שחקן, לא משנה באיזה מסלול הוא מגיע, הוא מקבל את הקורס ההשערה שלך. נכון. שזה גם מאוד מאוד משמעותי. נכון. שאגב, הוא יחסית קליל, כאילו שוב, אתה יודע, יחסית קליל למה שאני חושב. עוד פעם, זה מהנקודת מבט שלך, אתה שוכח שאני ואומרי, הימרנו על מניות וזרקתי לו... הוא כבר אמר את המניה, אתה יכול להגיד אותה. כן. אפשר להגיד, אתה יודע, אפשר, אגב, שתדעו שאפשר תמיד לדבר על מניה, כל עוד זה בדיעבד, כן? ולא אנחנו אומרים, כן, דרך הוא תקנה. למניה הזאת אני לא אחזור. זה בדיעבד, ובוא נגיד שמחקנו אותה מההמלצות. לא משנה מה יקרה. אפילו אני לא יודע מה קורה איתה היום, אבל אני יודע שהיה לה מצב לא טוב. היה לה זוזות מטורפות. כן. לא, הייתה תנודתית בצורה לא רגילה. בסדר, אנחנו יודעים גם יותר מדי מקום למניה הזאת. כן. אז באמת זה גם הנושא של המיפוי, גם זה, אם זה פנסיה, אם זה הלוואות, משכנתא, בן אדם רוצה לקחת משכנתא, וגם נגיד הנושא של ביטוח לאומי. עכשיו, אנחנו יודעים שיש לו ועדות, הוא מרגיש שהוא לא יודע איך להתקדם איתם, אז אתה יודע, מלווים אותו למקום הזה. אבל בסוף נגיד, רק מהשיחת מיפוי, אני אומר לו, תראה, זה מה שאתה שווה היום בתכלס. אתה לא שווה כמו שחשבת, אתה שווה את המספר הזה, ככה אתה תהיה עוד שנה, ואלו הצעדים שאנחנו כבר עכשיו עושים. אני רוצה שתספר גם על הקטע של שחקני כדורגל, זה מאוד מאוד בולט, שחוץ מהטופ 3-4, רוב השחקנים מקבלים 10 משכורות. וואי, זה הכי מעצבן. אז באים אליך ומסבירים לך, לא, זה לא מעצבן, זה בסוף מעצבן אותך שהם כאילו התרגלו לדבר כזה, אבל אנחנו לא ידענו
כן. תחשוב שאני עד היום, שאני יצאתי החוצה, ואני עכשיו קצת פחות בכדורגל, אני מדבר בנטו. כן. שאומרים לי, אביב, אתה לא בכדורגל. תתחיל לדבר בברוטו, כאילו, תשמע, זה שינוי. אתה מתרגל למשהו, כמו המשכורות. נכון. ופתאום אתה בא ואתה רואה את זה, אתה בכלל לא מעכל, מה... לא, שאני אומר זה מעצבן, זה כי נגיד, אני עכשיו בונה מיפוי, אז אני רוצה להבין איך התזרים, כלומר, איך המשכורת בנויה וכמה כסף יישאר וכמה תחסוך. אז ואתה יוצא מתוך נקודת הנחה שזה 12 בכלל, בדיוק. שמדבר איתך על משכורת, כן. 12 שחקן אומר לי, המשכורת שלי 30 נטו. אני אומר, טוב, 30, מכפיל ב-12. כן. ואז בסוף הוא אומר לי, לא, אבל לא נשאר לי ככה. כי זה המשכורת היא ל10 חודשים. כן. אז עכשיו אתה אומר לי, עכשיו אני בונה את הכל סביב זה, או שנתקלתי לא מזמן, 8 חודשים. גבר, אז המשכורת שלך היא לא מה שאתה חושב. זה ליגות יותר נמוכות, אבל כן, זה קורה. העניין הוא שבן אדם צריך להכיר בזה, שזה לא משהו מרוויח בחודש. עכשיו, אגב, לא יודע אם אתם מכירים, אבל בחודשיים שהוא לא עובד, הוא יכול לחתום אבטלה. כן, ברור שאנחנו מכירים. יש לי שחקנים שאמרו לי שהם לא עשו את זה כל הקריירה, הם לא לקחו את האבטלה הזו. האמת שגם אני לא עשיתי את זה, אבל זה משהו שהוא ידוע, כאילו, בסוף, תשמע. ידוע, אבל אני חושב שצריך לנהל אותו. בדיוק, זה חלק מהניהול, שאגב, אני לא ידעתי לעשות את זה. תקשיב, זה... הרבה פעמים מתעצל לעשות את זה. אנחנו נדבר על זה, שחקני כדורגל הם... כן, אם זה לא נגיש להם כאן ועכשיו, זה גם... בוא נגיד שמחוץ למגרש, הם מאוד עצלנים במגרש, הם ייתנו לך הכל וחדר כושר ועבודה, אבל בדברים הקטנים, לפעמים לוקח להם המון זמן לעשות, ופספסים הרבה מאוד דברים. כן, כי ככה זה שאתה מרוויח, סתם, עוד פעם, דוגמה, 50 נטו. ואז בא לך איזה אחד, אומר לך, תקשיב, אתה חייב לעשות את זה וזה, אתה חוזר 500 שקל, הוא אומר לך, יאללה, נו, 500. נכון. כאילו, זה לא מעניין, אבל מתי מתחילים להעריך את ה-500 האלה? שאתה או לקראת סוף הקריירה, או שאתה אחרי הקריירה, נכון. או שחס ושלום נפצעת, ואז פתאום הקריירה שלך דעכה לרמה של לרדת ב-80% יכולת מקצועית. נכון. ואז פתאום אתה אומר, רגע, איך לא עשיתי את זה לפני? ואתה פתאום אומר, בוא, אם הייתי עושה את זה לפני 5 שנים, וחוסך את ה-500 פה, ואת ה-1000 פה, אם היו אומרים לי את זה, אז היום הייתי אולי עם בית כבר, והייתי עם תיק השקעות הרבה יותר מנופח, והייתי מנהל את הכסף שיותר נכון, ובסוף, אתה יודע, הדברים האלה, אם אתה חושב עליהם, לא בדיעבד, ואתה מבין, ומסתכל קדימה, זה משנה קריירות. עוד פעם, אמרנו, זה גם מקצועית, זה מאוד מאוד משפיע על השחקן, שהוא מנהל את עצמו נכון. נכון, וטוב, נראה לי שדיברנו על הדברים, אני חושב שלפרק ראשון די סיכמנו לבן אדם שמגיע אלינו, או שבאמת צריך את זה, למה הוא צריך. חבר'ה, יש לכם משהו להוסיף לקראת הסוף? לא, אני חושב שדיברנו על הכל. אני שמח שאת הפודקאסט הזה אנחנו עושים לא כהתחלה, כי אנחנו כבר עסק שהתחיל לרוץ כבר... לחצי שנה בערך. כן, כמה חודשים, ועשינו את זה אורגני, כמו שאתה אוהב להגיד. כן. ויש לנו המון שחקנים היום, יש את זה באתר, גם רואים את חלק מהשחקנים הבכירים, המון שחקנים בכירים בליגת העל. וליגיונרים. כן, וליגיונרים, זה משהו שכבר רץ. ופשוט הפודקאסט הזה מיועד לשחקנים שישמעו במקום אתה יודע, ישאלו את החבר ולא ידעו להסביר. בסוף הפודקאסט הזה שישמעו אותי, אותך ותאמרי, זה מאוד מאוד חשוב, שיבינו לעומקי עומקים מה המטרה. שיבינו שזה מקום טהור באמת, בלי קלישאות. זה נטו לעזור לשחקן. זה באמת משהו מאוד מאוד משמעותי, ולדעתי זה הייעוד שלי, כאילו אני חיפשתי את הייעוד שלי אחרי הכדורגל, זה לעזור לאנשים, וזה חלק פנטסטי. עומרי? האמת שאני חושב שדייקתם את זה לגמרי, המטרה היא להראות למה ואיך אנחנו עושים את הדברים. אני חושב שתמצתנו את זה די יפה, ויש עוד הרבה דברים מעניינים בדרך, והרבה אנשים מעניינים שיבואו לדבר ויסבירו לטוב ולרע. מה זה, אתה יודע, עולם הכדורגל, עולם ההשקעות בכדורגל ובספורט. ואביב, הפתעת אותי. למה? אתה יכול לנהל פודקאסט. היית בלחץ, לא, עוד פעם אתה מתחיל איתי. לקחת לו את התפקיד לנועם בסוף. לא, אני מודה, אני בן אדם אותנטי. כשאני בלחץ, אני אומר שאני בלחץ. כרגע אני לא בלחץ. לחץ זה דבר טוב, אבל זה אני יכול להגיד. בסדר, טוב, יאללה חבר'ה, היה נהדר. היה כיף. ניפגש פרק הבא. אחלה יום. ביי, אלוף. ביי. ביי, אלופים.